אנחנו רוצים להתפלל ולברך את כל הצופים בהידברות שמקבלים על עצמם קבלות של התחזקות וכל העוזרים והמסייעים לארגון הידברות, שהשם מברך את כולם לשפע ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, בריאות איתנה, פרנסה טובה, נחת מהילדים, זיווגים מגונים, זרע קודש קיימה, ושהשם ישמור את חיילי ישראל בכל מקום שהם, שנזכה יחד לחזות בבניין בית קודשנו ותפארתנו במהרה בימינו, אמן.